הדבר הראשון שאנחנו נעשה, אני, דודי אמסלם, לא מדבר בשמם, זה ייכנס לקווי היסוד של הממשלה, והם יבואו תוך שבוע, עם בגץ או בלי שמגץ, לא מעניין. יגיעו לפה, קודם כל. אז לכן אני אומר, אני נאבק בנושא הזה הרבה מאוד שנים, דרך אגב, מי שאלה את רובם ככולם זה הליכוד, אני רוצה להזכיר לך, אל תדאג, מפלגת העבודה לא הייתה מעלה אחת, וגם לא קדימה. זה לא האוכלוסייה שלהם. אז לכן, היות ואנחנו באים בכל מקרה מהאוכלוסיות המוחלשות, אז לכן אנחנו יודעים מה עברנו על בשרנו, ואנחנו לא רוצים שעוד יהודים יעברו את מה שאנחנו עברנו.